השואה הפרטית שהוא נזקק לה, שלצערנו אנחנו אפילו לא יודעים מה היום, ויש הרבה ישועות שנזקקים להם, שנזכה לראות הרבה הרבה ישועה. באמת, כאילו הלב נוטה לדבר על המצב, להביע דעה וכדומה. אני לא חזק בזה, אני גם לא יודע כמה אני יעיל בזה. וחשבתי לדבר על משהו אישי, משהו פרטי, כלומר, איזו התבוננות של בן אדם כמוני, שאני לא, אני גם יושב בבית, גם כבר לא רוצים אותי בצבא, וגם אין לי הרבה תועלת מה לעשות יותר מדי, ואני מניח שיש הרבה אנשים במצב הזה. כמובן יש גם הרבה אנשים עכשיו שמתמודדים עם, בתוך המשפחה או קרוב, אז באמת כתוב שאין מנחמים את האדם בשעה שמתו או מוטל לפניו. אז אחרי התלבטתי אם בכלל לדבר מהמקום שלי, שברוך השם, כרגע לא, המוות לא דפק על דלתותינו, ברוך השם. עוד פעם, לא במשפחה הקרובה, כל עם ישראל אחים. באמת זה כואב, כולנו כואבים את זה. אבל התלבטתי לדבר, כי שלא יישמע כי הם נותנים דברי מוסר או חיזוקים מלאכותיים. אבל בכל מקרה, נגיד משהו, איזושהי התבוננות. ובעזרת השם שכל אחד ייקח את זה. איך מתמודדים עם הדבר הזה? כלומר, בשבת, בשמחת תורה, כשהתחילו להגיע השמועות, באמת השמועות שהגיעו אליי, לפחות היו רחוקות רחוקות מהמציאות, ועדיין הן היו מאוד מאוד קשות. והתבוננתי בזה שזה מאוד מאוד קשה לשמוח, כמובן. גם עוד פעם, גם כשמה שיודעים זה רחוק ממה שמתחילים לדעת עכשיו. אז היינו ביחד עם הקהילה היקרה, ועדיין היו הקפות, והיה שמח. היו כל מיני מחשבות. אז מחשבה אחת, נגיד היום, אולי מחר נעשה עוד שיעור בעזרת השם, מחשבה אחת שהייתה לי, זה משהו פרטי, עוד פעם. והרבה יותר קל להתבונן בזה בפרט. כלומר, אריזל כותב שהעולם הוא אדם גדול ואדם הוא עולם קטן. יש שתי צדדים. בדיוק כמו באלוקות, יש מבשרי איך זה אלוקה, יש צד שהאדם, הנפש, זה משל להבין את הקדוש ברוך הוא, ויש לפעמים שהמציאות, העולם הגדול שהקדוש ברוך הוא מנהל, זה משל בשביל להבין מה עובר על הנפש. אבל בדרך כלל יותר קל להתבונן במיקרו, משהו קטן. כשלוקחים איזשהו תוכן, איזושהי התבוננות עמוקה, ונסים למתוח אותה על אירועים קולוסלליים, כמו, אני יודע, השואה, או להבדיל, כמה שזה להבדיל, מה שעובר עלינו עכשיו, אז מאוד קשה להתמודד עם כל העומס, זה גם נהיה מאוד אמוציונלי. קשה לסדר את הראש, להחזיק ראש, להשרות על זה מוחין. אז חשבתי שבשביל לנסות להסביר איזו מחשבה, ננסה להתבונן במשל קטן מהנפש. איך זה עובר על הבן אדם בזעיר אנפין, ואחרי זה לראות איך אנחנו משליכים את זה על הציבור כולו. הרי כל עם ישראל זה גוף אחד. אז כמו שיש על האדם, מה שעובר עליו, אז זה גם עובר על האדם הגדול, על הציבור כולו. ולראות בהתאמה איפה הקשיים האלה מתעוררים אצלנו. אז בחסידות יש הרבה, הרבה חסידות סביב, כי הרבה התבוננות סביב, התמודדות עם, לא יודע אם בדיוק לקרוא לזה איסורים, או מצבי קיצון, או מצבים קשים שעוברים על הבן אדם. הרבה יותר קל להתבונן על עצמי. אם עכשיו לי יש מצב קשה, חס ושלום, אדם חולה ואדם פצוע, לתת לעצמך מוסר זה יותר קל, זה אפילו רצוי. כשמדברים על הציבור, אז מאוד קשה, כי בגלל שהגופים מחולקים, אז כל התבוננות שנותנים, זה תמיד יש איזו זווית כאילו תוכחה של אחד על השני. אז אני אנסה להתבונן בזה קודם כל בתוך עצמנו, בתוך העולם הקטן שלנו. שאם עכשיו עובר עליי משהו קטן, מה התורה אומרת על זה? קודם כל, בית התורה אומרת הרבה דברים. ואנחנו ניקח משפט מפתח אחד, מופיע בספר התניא פעמיים, אחד המושגים הכי עמוקים של ספר התניא, שהאדמו"ר הזקן כותב משפט שלא לערבב את שמחת הנפש עם עיצבון הגוף. זה ביטוי שאדמו"ר הזקן חוזר עליו בתניא פעמיים בעצם. נגיד את זה עוד פעם, זה משפט שבכלל ראוי שיהיה חרוט על לוח ליבנו כל החיים, שצריך לא לערבב את שמחת הנפש עם עיצבון הגוף. עכשיו, באמת היה הכי טוב ללמוד את זה בפנים, בהקשר שהוא כותב את זה, וגם בתוך ההקשר שהוא כותב את זה, שזה כמה וכמה מימדים, איך להסביר את שני הצדדים פה, מה זה שמחת הנפש, מה זה יצרון הגוף, מה לא צריך לעשות, מה זה נקרא להרבב ביניהם. אבל בשביל לא להאריך, לא להכביד בדברים, אז נגיד איזשהו מימד בדבר הזה, גם בעולם הפרטי שלנו, וגם ננסה להשליך את זה עכשיו על מה שמתחולל במציאות. אז בפשטות, מה שאדמור זקן כותב שם,
זה שהגוף, האדם, המציאות האישית שלו, היא משהו שהוא עצוב בעצם, ממש עיצבון, לא איזה מצב של עיצבון, אלא איזה עיצבון כרוני, כמו שאומרים היום אצל הרופאים, זה יותר מעיצבון כרוני אפילו. הגוף של האדם, הכבדות שלו, זה עצבות בעצם. זה הגוף שלי. הגוף שלי, במילים הכי פשוטות, זה חוויית הקיום הממשית שלי, שנקרא בחזות נפש בהמית, או מה שאני חווה את עצמי כמשהו מאוד חזק. וכל דבר שמתחולל אצלי, הוא מרגיש לי אקוטי. אם קיבלתי מכה באצבע, זה סוף העולם, הכל סוף העולם. יש משהו בגוף שהוא כבד, כבד מסור, הוא רציני עד מוות. וממילא הוא עצוב, לא במצב עצוב, אלא הוא עצוב בעצם. הנטייה של האדם, חלק מהערבוב של שמחת הנפש בעיצבון הגוף, זה שהוא כל הזמן נוטה, נטייה לא כל כך טובה, שהוא נוטה כל הזמן לנסות לעודד את הגוף, להכיל אותו, להשקוט אותו, כאילו, לנסות כאילו לצאת מהמצב הזה, לשכוח מהמצב הזה, שיח דעת מהעיצבון הקיומי שלו, מהכבדות הקיומית שלו. אבל באמת, זה לא מה שהוא צריך לעשות. יש משהו, כמו שנראה עוד רגע, שאני מחזק את הגוף, אני בעצם מחזק את העיצבון שלי. כלומר, אם אני עכשיו מושפל, אני מנסה לחזק את הגאווה שלי, לחזק את העון שלי, את התוקף שלי, כאילו, לאושש את מה שהושפל, אז אני בעצם מחזק את הבעיה שלי. כלומר, הבעיה, העצבות או הפגיעה, גם אם זה פגיעה פיזית, אדם חולה, אז החולשה של הישות, של תחושת הכוחי ועוצם ידי, של העון האישי של האדם, זה במידה רבה, זה פתרון לבעיה שלי. כל התסכולים שלו בחיים, הם נבעו מזה שהוא גאה, שהוא מרגיש שאני ואפסי עול, כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, כמו שהתורה שלנו מלאה בדבר הזה. כמו שבן אמור יודע מחיי היומיום שלו, בטח מי שלומד אצלנו בתקופה, בשפה שאנחנו מדברים. מכיוון שאנחנו עוד פעם, בדרך כלל לא מדברים לאומה כולה, ומי שבא, אז מסתום ומדבר את השפה ומכיר את עולם המושגים שלנו. אז העון האישי הזה שאדם חי בתוכו, בשגרה שלו, אז זה נטל, זה נטל כבד על החיים, לסחוב כזה דימוי. וממילא המכות שהוא מקבל לא דרך, שמורידות לו את האף, זה פתרון, זה בא לעזור לו. אם תגביה כנשר, משם מוריד לך נאום השם, שקדוש ברוך הוא מבטיח ברחמיו ומרובים, שככל שאני אגביה, שאני, מה שנקרא, הביטוי היום, אני יעוף על עצמי, אני אתרומם למקום של גאווה ותחושה שאני ואפסי עוד, אז הקדוש ברוך הוא מבטיח לי שככל שאני אתרומם ככה, אז הוא יוריד אותי. הוא יחזיר אותי למקומי האמיתי. ומילא כל נסיבות החיים שעוברות הבן אדם שמורידות אותו למקום הזה, זה הכל ברכת השם, זה הכל רחמים מרובים. או פסוק, שאם תגביה כנשר, משם הוריד לך נאום השם. שהשם שם שמבטיח, השם של הקדוש ברוך הוא שמצוין בפסוק, שהוא מי שיוריד אותי, זה שם הוויה, שם הרחמים. אם תגביה כנשר, משם הוריד לך נאום הוויה. זאת אומרת, זה נבואה לדום, אבל ככה דורשים את זה בחסידות, על האדם. שאם הגוי אשר בקרבך, הישות העצמית שיורה, אז יוריד אותי. אז אם האדם בנסיבות החיים הפרטיות שלו, עכשיו, פעם אני בכוונה אומר משהו הכי קטן, לא יודע, שכן, חודר, נכנס לך לשטח, לחצר, או מישהו דורך לך לאצבע ברגל. משהו קטן, שאתה חולה, או שנכשלת במשהו, או שמישהו פגע בך. אז באמת, זה גם קשה להתבונן בזה. אבל היצבון הגוף הזה, זה דבר שהוא נכס. כלומר, זה בא לשבור את גאוות האדם, להוריד אותו, שהוא לא יעוף על עצמו. באמת, מי שהולך בדרך השם, עובד בדרך הפנימית של החסידות, אז הוא לומד לצרוך ולייקר את כל הנכסים האלה. את כל מה שהקדוש ברוך הוא מזמן לו בזמן הנכון. סיפרתי הרבה פעמים בשיעורים שאני זוכר שכשהתחלתי ללמוד את הספר, תורת החסידות, או של רבי יצחק, אני זוכר הרבה שאחד התופעות, השגחות הפרטיות שהכי שמתי לב אליהן בחיים, זה שלפני כל סיטואציה יחסית, נגיד עכשיו באים לדבר מול קהל, ואם אני בא לאיזה סמינר או לאיזה שיעור, אז בדרך כלל מישהו חותך אותי בכביש, כלל אותי, יורק עליי, משהו, עוזר לי בשביל שאני אתאפס, כי הוא בא לאפס אותי, לבלום לי את הריצה של החיים. וסתם ככה חיים רצים, ועושים הרבה דברים טובים, ויש גם הצלחות, והבן אדם מתחיל להתנפח, ואם לא יבוא איזה מישהו עם סיכה ויפנשר אותך, אז הרבה יותר לא נעים אם הייתי צריך להתפנשר מול כולכם.
אז בדרך לשיעור, אז מישהו כבר נתן לי איזה הערה, הוריד אותי בשביל שאני אגיע כבר על הקרקע. אני אדבר ממקום שלא יצטרכו להוריד אותי מול כולם. אז חסד, חסדי השם. אז אם אומרים את זה מאוד קטן, אז זה דבר שיותר קל להתבונן בו. אם נסיבות החיים יותר קיצוניות. אם כבר אמרנו את הצד הזה, אז מה זה שמחת הנפש? שמחת הנפש זה באמת התחושה שככל שאני מכיר בזה, שהשם הוא נותן לך כוח לעשות חיל, שבאמת כל התחושת ההון האישית הזאת, אני ואפסי עוד זה דמיון, וממילא ההצלחות שלי, ומה שאני בכל זאת חי ונושם וקיים ושמח ומצליח, זה הכל ברכת השם, אז אני שמח בזה מאוד. מה הנפש, זה תחושה שהשם מחיה אותי, מפיח בי חיים, שהיא לא מובנת מאליה, היא מלאת שמחה. בטבע שלו, בטבע של הנפש, בטבע שלנו, החיות שלנו היא החלק השמח שלנו. והגוף זה משהו עצוב, זה משהו קלה וכבד. אבל הנטייה לחזק את הגוף, את הישות, את תחושת הישות האישית, ולחשוב שהנפש, כלומר, האישיות היא עצובה, והגוף הוא צריך להיות שמח, זה הבלבול העיקרי של האדם. והחיים, כל החיים שלנו, זה בשביל לעשות סדר, לעשות לנו סדר בראש. אם הדברים מסודרים, אז אדרבה, אז אם עכשיו מישהו הוריד אותי, אז אני רק עוד יותר שמח בנפש. כלומר, ככל שאני מרגיש שכוחי ועוצם ידי, שהישות שלי זה נטל, אז אם עכשיו מישהו, אני אקבל איזה מכה, אז אולי זה רגע אחד לא נעים, כי אני בכל זאת בסוף, כולנו לא צדיקים, ומזוהים עם הישות שלנו, אז בשנייה הראשונה שמישהו חתך אותי בכביש, התעצבנתי, אבל אז, אם יש לי קצת מוחין, אז מיד שמחתי בזה מאוד, שהשם עזר לי להגיע לשיעור, להגיע למקום שאני בדרך אליו יותר מאופס, ומן הסתם לדבר יותר לעניין, לחסוך לעצמי עוד יותר בושה ועוד יותר, עוד יותר מכות. ואז אני יוצא שהעיצבון הגוף מעצים לי את שמחת הנפש. בלשון הזוהר זה נקרא תוקפה דגופה חולשה דנשמתה, שיש תוקף הגוף, וישמן ישרון ויבעט. כשבן אדם הוא שמן, הוא מלא מעצמו, אז זה מחליש לו את תחושת הנשמה, את החיות שלו. אז הוא נהיה מתוסכל יותר ועצבני יותר. ודווקא חולשה דגופה תוקפה דנשמתה, כשיש איזו חלישות בגוף, עוד פעם, יכול להיות שזה משהו פיזי אפילו, אדם לא מרגיש לו. וזה מחזק לו את האמונה. אבל גם אם זה לא בפיזיולוגית, סתם, משהו בנפש, שעכשיו העליבו אותי, פגעו בי, משהו פינצ'ר אותי. זה מאפשר הרבה יותר שמחה, הרבה יותר הכרה בנוכחות של השם בחיים שלי. עכשיו, זה משהו פשוט, יחסית, אבל גם בחיי הפרט, גם היום יום שלי, זה לא דבר שהוא הכי פשוט בעולם. אבל עוד איכשהו אפשר להתבונן בזה, בטח בדברים קטנים, כמו שמותחים את זה. כלומר, אני רגיל להתנצל על דיבורים כאלה כשמדברים עם בן אדם שעבר משהו קשה. כשאתה אומר לו שכשהשכן דרך לך על האצבע, אז צריך לראות שיש בזה הרבה רחמי שמיים, שהוא בא להוריד אותך, לפני שאתה תעוף על עצמך יותר מדי. רגע לפני שנכנסת הביתה, כולך מבסוט על עצמך, והתפוצצת על ילדים וצעקת על האישה, אז השכן דרך לך על הרגל בשביל שתגיע הביתה, תשמח במשפחה שלך. אוקיי, אבל אם קרה למישהו משהו, איזה אסון גדול, אז קשה להגיד לו דברים, כמובן שזה אמיתי לגמרי. ואף על פי כן, זה עוד איך שהוא מתקבל על הדעת, כי זה בסוף בן אדם אחד. אבל היום רוצים להגיד, להתבונן אותה התבוננות, להגיד על כל העם שלנו. הרי כל ישראל זה גוף אחד. כולנו עם אחד. עם אחד זה כמו בן אדם אחד. אדמה לעליון. עם ישראל זה צלם אלוקים בעולם. וכולנו כמו נשמה בגוף. דבר זה כמו שכתוב בכל הספרים, כמו שלמדנו פעמים שהתבונן בזה והרבה זוויות. אבל ברגע שאני אומר את זה בצורה כזאת, ועכשיו, איך אני מחלק? מה זה הגוף ומה זה הנשמה? אם כולנו עם אחד, אז מה זה הגוף שלנו ומה זה הנשמה שלנו? ואיך לא מערבבים בין שמחת הנפש לעיצבון הגוף, ולמה זה כל כך קשה? קשה לה... כי ככל שאני מגדיל את הפרופורציות, אז התוכן הזה הופך להיות משהו יותר קשה לעיכול. אפילו להגיד את זה על המכה קטנה שקיבלת באצבע, שצריך לא לערבב את שמחת הנפש בעיצבון הגוף. שהגוף הוא עצוב, וזה טוב שמעמידים אותו במקום. וזה אדרבה, זה רק מאפשר לנפש לשמוח יותר. ככל שהגאווה והישות שלי נופלת, כך אני יותר מכיר ברחמי השם. ככל שאני מגדיל את הפרופורציות, יותר קשה להקל את הדבר הזה. אז גם בחיים הפרטיים, כמו שאמרנו, אם מדברים על משהו, על משהו דרסטי, אז מאוד קשה להגיד את זה. לכן באמת, כמו שאמרנו בהתחלה היום, שלא, אין מנחם את האדם בשעה שאם אתה מוטל לפניו. לא, באמת לא אומרים את זה. לא אומרים כלום כשנכנסים לבית האבל. שותקים. גם כי לא להטיף מוסר, וגם כי
יש גם צד הפוך בזה, שדווקא אבל מבין, מבין מצוין, מבין יותר טוב ממני ויותר טוב מכולנו. לא צריך להגיד לו את זה. כי גם כשהגוף כל כך חלש, הישות כל כך קיבלה מכה, אז הרחמי שמיים שהוא מרגיש באותו זמן, זה לאין אורך מה שאני יכול לעשות להנדס עם המילים שלי. אז לא צריך להגיד שום דבר. אבל מה איתנו? איך אנחנו לוקחים את זה לפרופורציות גדולות? גם לנו זה קשה לעיכול. תמיד אומרים, מה עם השואה? כמה לשואה תגיד, באמת ברגע שאומרים מילה כזאת, אז קשה כבר לדבר, מרוב שזה טעון, מרוב שזה גדול, יכול להיות שבאמת להסביר את זה, או להתבונן, או לשאת אירועים כל כך גדולים, יכול להיות שזה מלאכה רק של צדיקים, של יחידי סגולה, של נשמות כלליות, של אנשים שיש להם באמת רוחב דעת כל כך גדול. מכיוון שבהשגחה הפרטית הקדוש ברוך הוא מעביר אותנו גם את הדבר הזה, וכל מה שעובר עלינו, אז זה שייך אלינו, אז אנחנו צריכים ללמוד לשאת את זה. אז לפחות חשבתי לנסות להתבונן למה זה כל כך קשה להכיר את זה בפרופורציות כאלה. אז הציור שבא לי זה שפשוט ככל שמגדילים את הפרופורציות, יש יותר נתק בין שמחת הנפש לעיצבון הגוף. כלומר, שאם אני עכשיו מתבונן בשני הצדדים, שקיבלתי באצבע, אז מאוד ניכר שאותו גוף שעצוב מחובר לאותו נפש ששמחה. כלומר, אני מרגיש את רחמי השם, והפנצ'ור שלי, מה שאני מתפנצ'ר, הישות שלי מתפנצ'רת, מעצימה לי את ההכרה ברחמי השם. וההכרה, כלומר הנוכחות של הקדוש ברוך הוא, היא שורה בתוך הגוף הנשבר. זה לא, אין ניתוק ביניהם. באמת, ככל שבן אדם פחות רגיש לנוכחות של השם הוא מורגל בחשיבה כזאת, אז באמת התוכן הזה יותר טעון אצלו, יותר קשה לו לקבל את זה, אפילו בהקשר של מכה קטנה בעצם. אבל ככל שיש איזה יותר ויותר קשר בין הנפש לגוף, אז ממילא זה הרבה יותר קל לעכל את זה. כלומר, הנפש, השמחה בהשם מתעכלת ומתיישבת בתוך היצרון של הגוף ומשמחת אותו. כמו שאמרתי קודם, שאני בסוף יכול לצאת מהסיטואציה, מאוד מאוד שמח על זה שאותו אחד חתך אותי בכביש וירק עליי. ובזה איפס אותי, החזיר אותי לפרופורציות, ואפשר לי לחוש שוב שהקדוש ברוך הוא נושא אותי על כנפי נשרים. ורק הוא נותן לי כוח לעשות חי, ואין שמחה יותר גדולה מזה. וממילא היצבון הגוף זה הרקע, זה הכלי, כמו שהגוף צריך להיות, להכיל ולהמחיש לי את חוויית הרחמים של השם. ממילא גם זה שמח. שגם הגוף הזה שמח, זה משל הזונה מהזוהר, שגם הזונה, הגוף הזה, הוא גם שמח ברחמי השם שמתגלים. אז אם זה הגוף שלי והנשמה שלי, והדברים מתגלים אחד בתוך השני, כלומר שהמוחין האלה חודרים לתוך חוויית הקיום, לתוך המציאות, אז זה הרבה יותר קל לעכל את זה, זה נקרא שזה מתעכל. אבל ככל שמפרידים ביניהם, אז קשה לעכל את זה. אז אם אני עכשיו אומר מה זה הגוף של עם ישראל? הגוף כמו אצלי, זה תודעת התחתוניות. כלומר, ההרגשה של המציאות הכבדה וההתרחשויות והחוסר אונים, כמה שהעולם הזה הוא רציני ואין מה לעשות, יש את אומות העולם ומה יגידו והפילוג, כאילו תחושה שאם אני מחשבן אותה, כל מישהו טיפה פיקח וכל אחד הוא מספיק פיקח בשביל עצמו. ברגע שהוא מחשבן את כל הנתונים, הוא מגיע למסקנה שמצד המציאות, הכל קלה, כי זה עבוד. הפוליטיקאים לא יעשו כלום, והאומות העולם, והמשיכו לתבוע, כאילו, בהקשר הזה. אז המשיכו, הדבר הזה, הסבבים האלה, המשיכו לנצח. אז במילא זה מקום מיואש, עצוב, עצוב בעצם. ככל שאני מבין את המציאות יותר טוב, אני חש את המציאות יותר טוב, הכבדות הזאת שמתלווה לתחושת המציאות זה הגוף. הגוף זה חוויית הקיום. אז גם בתור קולקטיב, בתור עם, גם מה שהציבור, העולם, העם שלנו מתפעל ומרגיש את הכובד של המציאות שרובץ עלינו, זה חוויית הגוף שלנו. הנפש זה האמונה, האמונה שהקדוש ברוך הוא מציל לנו מידם, כמו שרואים פעם אחרי פעם. עכשיו, פה לבוא ולהגיד שאם חוטפים מכה, אם הציבור חוטף מכה, זה הכל חסדי השם בשביל לעזור לנפש להתעכל בגוף, אז זה כבר מאוד מאוד קשה להגיד דבר כזה. אפשר להסביר את זה בצורה פשטנית, כי יש פה הבדלה גיאוגרפית, הגופים נמצאים בדרום, אנשים חוטפים, ואנחנו יושבים פה ומתבוננים באמונה שלנו. אז באמת יש פה גם הבדלה גיאוגרפית, כאילו, שזה כי אתה כאילו מחלק בין הגוף לנפש.
וחוץ מההבדלה הגיאוגרפית, יש גם בקולקטיב של האומה, יש יותר מדי נתק בין האמונה שלנו לבין המציאות היומיומית שלנו, בין התודעה היומיומית שלנו. ולכן זה לא מתעכל טוב. ברגע שזה לא מתעכל טוב, זה לא שורה. כלומר, האמונה הזאת שמתגלה מתוך המשבר, והיא מתגלה, האחדות מתגלה, ולכן גם יש תמיד התאחדות בעיתות משבר. כי זה מבריא את הגוף. כלומר, השבר, הפנצ'ור של תחושת הישות העצמית, הצדקנות, הכוחי ועוצם ידי, זה, כשמפנצ'רים את זה, זה מבריא את הגוף. זה כמו הצעת מוגלה. ואז אם אלה הנפש שורה יותר, יש יותר אחדות, יותר שמחה, אבל זה לא מגיע לכל הקצוות. כלומר, יש יותר מדי מקומות שמרגישים את עיצבון המציאות, את הכובד, חוטפים מכה, אנשים נרצחים, והאמונה לא חודרת לשם. אז באמת, כשחשבתי ככה, שהסיבה שככל שאומרים את זה על משהו יותר גדול, זה יותר קשה לעיכול, יותר קשה להגיד את זה. כלומר, גם אם אני מתבונן בזה, וזה מתיישב אצלי בדעת, קשה לי להוציא את זה בפה, כי אני מרגיש שהמציאות לא יכולה לשמוע את זה. ויש גם זה דברים שכאילו, לא יודע אם כדאי להגיד אותם. לא יודע אם זה מנחם, לא יודע אם זה עוזר, אולי זה רק מעצבן. אז מה עושים, כאילו, חשבתי. שבפשטות, אם מה שאני אומר זה נכון, אז כל אחד צריך להתאמץ, לגשר על הפערים האלה. כלומר, כמה שאנחנו נקטין את המרחקים בין שמחת הנפש ליצבון הגוף בציבור, מה שנהיו מעורים זה בזה. אז קודם כל צריך לקרב את הנפש לגוף, כמו הרבי מלובביץ', לעשות מבצעים, להשקיע, להתמסר בסירות נפש, להביא את דבר השם לכולם. כמו שמדברים עכשיו, אז להצליח להביא את אור התורה, את אור האמונה, ללכת אחד, להעביר שיעורי תורה, זה החלק אולי שדווקא, שיותר מובן מאליו. אבל גם הצד השני, כלומר, גם צריך לעשות הרבה גוף. כלומר, מי שמדבר הרבה נפש, אז צריך להשתדל מאוד להתחבר יותר בגוף, להתגייס, מי שיכול לעשות, באמת, כל אחד מה שהוא יכול לעשות, מה שרוצים שהוא יעשה, מה שיעיל שהוא יעשה. ככל שהאמונה, מימד הנפש של הציבור, ומימד הגוף, המציאות, החוש במציאות של האומה שלנו, לא יתנהלו בשתי מימדים מנותקים, אז ממילא, כמו אצל הבן אדם הפרטי, הכל יהיה יותר ניתן לעיכול. כלומר, זה שכשמקבלים מכה, זה רק בא לפנצ'ר את כוחי ועוצם ידי, שמסתירים לי את הקדוש ברוך הוא, וגם אז הכל דרך גרוע, כמו אצל הבן אדם הפרטי. זה הכל בחסד וברחמים, עמוק מתחת למינימום הנדרש, רק בשביל לעורר אותנו, שנצא בדיוק כמו בן אדם שנוסע כמוני, שאני נוסע לאיזה שיעור, ואני זרחוח, אז הקדוש ברוך הוא מזמן לי איזה מישהו שייתן לי בומבה בפגוש או משהו, יקלל אותי, בשביל לפנצ'ר אותי, וזה רק בא בשביל להזכיר לי איפה אבא, איפה הקדוש ברוך הוא, ומיד אני צריך לשמוח בזה. אם אני חש את האמונה שמתגלה בזה, אז מיד אני שמח, אני שמח גם בעיצבון הגוף. אז בדיוק כמו שזה אצל הבן אדם הפרטי, באמת זה ככה גם באדם הכללי, באדם הגדול. רק שאומר, זה הרבה יותר קשה לעיכול, הרבה יותר קשה להגיד את זה. בשביל שנוכל להקל את זה, אז צריך לחבר את הקצוות. וכמה שיותר לחבר את הקצוות, בשביל זה צריך שמי שיותר רגיש לנפש, יתחיל לעשות הרבה יותר דברים בגוף. וגם שמי שיותר רגיש לגוף התחיל לעשות הרבה יותר דברים בנפש. אבל שתי הקצוות צריכים להתחבר. שמה צריך לרדת, שמבן צריך לעלות בכוונה. כלומר, הנפש, התיקון שלה, זה שהיא צריכה לרדת לתוך הגוף. על כל המשתמע מכך. כלומר, צריך שכל אנשי הרוח ירדו למציאות הגשמית. כמו, אם עכשיו זה מלחמה, אז הדוגמה הכי פשוטה זה להתגייס. הוא צריך ללכת להתגייס לצבא. שעות חירום, בזמנו הרב יצחק דיבר, לפני הרבה שנים, עוד פעם אני רציתי להימנע מלהגיד עצות רחבות, כי אני לא יודע מה זה יעיל. אני אגיד את זה רק בתור חלק מההתבוננות שלנו, לא עכשיו, אם גם מישהו שומע ויקח עצה, אז מה טוב. הרב דיבר בזמנו שסוגיה של גיוס, של בחורי ישיבות וחרדים, שהוא אמר שזה דבר מורכב, ברור שהמציאות לא יכולה להישאר כמו שהיום, שיש נתק מוחלט כזה.
הרב הציע בזמנו שעל כל פנים, שכל בחור ישיבה על כל פנים יעשה טירונות של 3-4 חודשים, שידע לשאת נשק, שבעיתות חירום אז שכולם הולכים, לא יכול להיות שכל הגברים מתרוקנים ויש ציבורים שזה לא ככה, ציבורים יהודים, ציבורים שלנו, זה שיש אנשים שהם לא חלק מהעם, זה משהו אחר, בסדר, זה לא חלק מהגוף, אבל לא יכול להיות שיש חלק מהמערכת האמונית של הגוף שלא מתגייס. אז על כל פנים, ודאי שיש יוקר אינסופי בלימוד תורה, וזה תורה מגנה ומצה לכל עם ישראל, וגם עכשיו, לכן גם זה אחד השיקולים המרכזיים כשאמרנו שנעשה שיעור בכל מקרה, ודאי שתורה מגנה ומצה. אף על פי כן צריך להיות חוש, צריך לרדת ולחוש את הגוף. וזה סתם, זה דוגמה, אני אומר את זה בתור דוגמה שהיא אומנם אופרטיבית, אבל לא בשביל ההצעה האופרטיבית שבדבר, אלא בשביל ההתבוננות שבדבר. ולהגיד שעל כל פנים, כל בחורי הישיבה יהיה להם הכשרה מינימלית, שיוכלו לשאת נשק, שיוכלו להתגייס, בעיתות חירום על כל פנים, שזה דבר מינימלי ופשוט. אבל זה דבר שצריך שכל אחד יש לו דרישה נפשית לזה, הוא צמא לזה. כמו שבוודאי שכל בחורי הישיבה, זה מה שהם משתוקקים לעשות את הדבר, זה דבר פשוט שזה כך. אז זה דבר מצוין, זה נקרא שהנפש תרד יותר. ופשיטה, כמו שאמרנו קודם, שצריך שהמציאות יהיה לה יותר חוש בנפש. וזה שהיום זה לא ניתן לעיכול, כי הוא קשה מאוד לעכל את זה, את האמת הזאת, שכל דבר שעובר עלינו במציאות זה רחמי השם אינסופיים. הכל בחסד וברחמים, רק בשביל לאפשר התגלות של האמונה בהשם, קשה להגיד דבר כזה, זה בגלל שיש כזה נתק. שכשאתה אומר את זה, אז אתה מרגיש שאתה אומר את זה לעצמך, כי הגוף לא שומע. כלומר, המציאות לא מסוגלת לעכל את זה. ולכן גם אתה לא רוצה להגיד את זה. ממילא נשארים עם תחושה של יסורים. ואין איך להצדיק את זה. וחס ושלום יותר גרוע מזה, שאם לא מצליחים לאחות את הנתק הזה, אז התגובה האינטואיטיבית הלא טובה, זה שכל פעם מנסים לאושש את הגוף. במקום לשמוח בנפש, מתוך השבר. ככה לנצח, ובסוף באמת להמתיק את הגוף, ולרומם את הגוף, כמו שאמרנו קודם, שגם הגוף שמח בזה בסוף. התגובה האינטואיטיבית למי שלא יודע לעשות את זה, זה ניסיון לשמח את הגוף. לראות מה, איזה פעולות קוסמטיות נעשה פה בשביל לחזור להרגיש חזקים. להחזיר את השקט ואת ההרתעה וכל המילים הריקות האלה. שנוכל להרגיש עוד פעם שאנחנו חזקים. אז זה תגובה של מצוקה. זה שלא יודעים מה לעשות עם העיצבון הזה. קיבלנו מכה. אבל כמו בן אדם שעכשיו קיללו אותו ברחוב. אז אם הוא לא יודע לשמוח בזה, אז התגובה האינטואיטיבית שלו זה להצטדק, ולהסביר עצמו שלא, אתה לא כמו שהוא אמר, אתה באמת איש מאוד חשוב וצדיק, והוא לא מכיר אותך, או אם הוא יודע לאיזה שיעור אתה בדרך, שהוא בחיים לא מדבר איתך ככה, לנסות להושש את הישות שלך. אז זה תגובה של פאניקה, של מצוקה נפשית, שאתה לא יודע מה לעשות עם המכה שקיבלת. וזה גם התגובה שעלולה לקרות חס ושלום אצלנו. זה אישוש מלאכותי של הגאווה המדומה שהביאה אותנו למצב הזה, אם לא נצליח לאחות את הפערים. אז זה חיוני לשמוח, חיוני לשמוח בשמחת הנפש, וחיוני שהשמחה תהיה כל כך חודרת שהיא תחדור עד הגוף. כלומר, עד כדי כך שהמכה לתודעה של הישות שלנו תשמח, שנשמח בזה שפנצ'רו את הדמיונות שלנו. כמו שרואים, שמפעם לפעם זה יותר קשה, למרות שעדיין אין סוף רחמים, תמיד זה אין סוף רחמים. מרגישים את יד השם בדבר, וכמה שזה קשה להגיד, כאילו צריך להתאמץ מאוד בשביל שיהיה אפשר להגיד את מה שמנסים להגיד. באמת ספק אם אפשר, יכול להיות שאמרתי יותר מדי, אפשר להגיד את מה שאמרנו, עדיין. אבל אם אי אפשר להגיד את מה שאמרנו, אז רצינו להגיד שצריך להתאמץ מאוד, להתאחד, להתאחות, בשביל שיהיה אפשר להגיד את מה שרוצים להגיד, את האמת הזאת. שטוב השם לכל ורחמה וכל מעשה, ושכל הדבר הזה, בדיוק כמו בחיים הפרטיים שלך, כך בחיי הציבור, שכולנו פרט אחד גדול, זה רק בשביל שהאמונה תתגלה עוד יותר, ותשמח יותר ברחמי השם. ותכיר בזה שכל הישות שאתה מנסה לשמח זה נטל, זה עושה לך את כל הבעיות שלך. אז מה אפשר לעשות? אז עוד פעם, אז מי שיכול לעשות, שיעשה מה שאפשר לעשות. מישהו מרגיש שהוא יותר מדי בנפש, אז הוא צריך לדבוק חזק בגוף, ומי שיותר מדי בגוף צריך לדבוק חזק בנפש. וגם אם זה בתפילה ובתורה, ודאי, ודאי וודאי במעשה, מי שיש לו מה לעשות, זה שיעשה כל מה שצריך לעשות, עד כדי מסירות נפש.
וככל שאנחנו נייצר את הגשר הזה, אז נראה שגם בתודעה יותר קל לעכל את זה שהכל זה נוכחות השם. ומילא זה ימתיק את הכל. ואז גם הגוף יתרומם. וקל וחומר שהנסיבות החיצוניות יתהפכו לגמרי. מכל הנסיבות שקורות סביבנו, שזה הכל רק מהשם יצא הדבר. אז זה רק מה שהקודש ברוך הוא נתקביע כנש, חמישה מורידך, זה ודאי ייגמר, כי זה, אין לזה שום תכלית. הם שום דבר. רק כגרזן ביד החוצב בו. צריך שאנחנו נעשה תשובה בשמחה, כל תשובה צריכה בשמחה גדולה. וממילא הם ודאי קלים מעליהם. אז זה בכלל לא צריך לדבר. טוב, בעזרת השם, אז זה מחשבה אחת שהייתה לי, איך לאכול את ה... זה איך להסביר לעצמי למה כל כך קשה להקל את המצבים האלה. כי חוץ מההסברים הפשטניים, שהסברים פשטניים אמיתיים, שיש חוסר אונים, ויושבים בבית, ומרגישים שקורה משהו, ורוצים לעזור, זה ודאי הכל אמיתי. אבל בעומק זה יושב על תחושה שיש אמונה מאוד מאוד חזקה בנפש, שלא מצליחה לחדור לתוך המציאות הפשוטה, היומיומית. אי אפשר להגיד אותה. אפשר להגיד אותה ברחוב, אי אפשר להגיד אותה לעולם. אפילו לחלקים הנמוכים שלי, על החלקים שאני רגיש לכובד של הקיום, אני מפחד להגיד את האמונה שלי. והפער הזה, בתוך הבנם, קורע אותי. אז אני לא יודע איך לדבר עם ההורים שלי, או עם החברים שלי, או לענות על שאלות, כי אני מפחד על הפער, לא יודע איך להתמודד עם הפער בין האמונה שלי, בין האמונה הנפולה שלי, מה שאני מאמין בכובד של המציאות. בין האמונה של הגוף לאמונה של הנפש. האמונה השמחה של הנפש, לאמונה עצובה, גוף מאמין בעצבות, והנפש מאמינה בשמחה. מאוד מאוד קשה, ככל שהפער גדל, קשה לאחד ביניהם הפעם. גם כשזה אצלנו בחיים, ורק קיבלתי מכה קטנה באצבע, קשה להגיד את מה שאמרנו עכשיו. אבל בגלל שעמדנו את זה ליד דוגמה כל כך קשה שאנחנו מתמודדים איתה בתור ציבור, אז יותר קל להגיד את זה. למרות שסתם ככה, כשאומרים את זה על מכה באצבע, גם אנשים מתווכחים. קשה להקל את זה. כשמעמדים את זה ליד הציבור, אז זה נותן פרופורציה. אבל זה אמיתי גם פה וגם פה, וצריך שנזכה כולנו להתאמץ מאוד, שהדברים ישרו אחד בתוך השני. בעזרת השם. אז כל אחד בחלקו. שוב פעם, כמובן צריך לסיים בזה שהעיקר שכל החיילים שלנו, הקדוש ברוך הוא, המלמד ידיי לקרב, אצבעותיי למלחמה, שיתקיים בכולנו, ירדוף אויביי והשיגם ולא אשוב עד כלותם. הכל יהיה בחסד וברחמים גדולים, מתוך אמונה גדולה, שרואים שמתגלה בעיתות משבר, שבתוך החולשא דגופא, בתוך הפינצ'ור שאנחנו חוטפים, אז מתגלה הרבה הרבה שמחת הנפש. בעזרת השם גם הקדוש ברוך הוא ישלח נחמה, נחמה כפשוטה, לכל הגוף שלנו שדואב, לכל האיברים בגוף הקולקטיבי שלנו שדואבים עכשיו, השם ישלח לכולם נחמה שלמה ורפואה שלמה, ועיקר הנחמה זה בתקומת ישראל. בעזרת השם. שיהיה לכולם ערב טוב.